שלום לכולם, ברוכים הבאים פעם שנייה לסדנה השנייה של ביזטק. הסדנה הזו משודרת גם באינטרנט, as we speak, כרגע, באתר שלנו, ב-biztech.org.il. ולאחר מכן היא תהיה גם באתר שלנו, וחלקים ממנה יופיעו גם ביוטיוב. זהו, אז מניח שכל מי שנמצא פה כבר מכיר את התחרות ברמה כזו או אחרת, אבל בואו נראה בגדול איפה אנחנו עומדים. היום אנחנו בסדנה השנייה, שזה ה-9 בדצמבר. מה שכבר עברנו זה את אירוע הפתיחה שלנו באיירפורט סיטי ואת הסדנה הראשונה לפני שבועיים. מה שיש, הזמן הבא שלנו זה ההגשה של ה-ideas, שאנחנו נדבר על זה תכף, ב-20 לחודש. ולאחר מכן המשך הסדנאות והחוויה הלימודית, שזה דצמבר, 30 לדצמבר, בינואר וכן הלאה. מבחינת ההתקדמות של התחרות, ההתקדמות ההגיונית, אז יש לנו כאן את ה-ideas, שזה, אני מניח שמי שנמצא פה מתעניין בזה הולך להגיש בשלב כזה או אחר. לאחר מכן זה ה-executive summary, שבסדנאות אנחנו נתייחס גם היום וגם בסדנאות אחרי זה, איך כותבים את זה ואיך עושים את זה. ולאחר מכן בעצם ה-business plan הסופי, שאיתו אנחנו ניגשים לתחרות ולגמר. זהו, מבחינת ה-ideas, מישהו פה משתתף? ב-ideas, הגיש כבר, מתכוון להגיש? כן? כל הכבוד. אז כמה מילים על זה. בגדול התחרות הזו היא תחרות ראשונית, היא לא חובה על מנת להשתתף בביזטק, אבל היא מאוד מאוד מומלצת. אתם מקבלים פידבק איכותי משופטים בכירים בתעשייה ובמשק, ובעצם מקבלים איזשהו חיווי על המעמד ועל הסטטוס ועל האיכות של הרעיון שלכם. זה משהו שדי נדיר לקבל בסביבה אוהדת. הדדליין של הדבר הזה הוא תכף, הוא ב-20 לחודש, אז תזדרזו מי שצריך. בניגוד לתחרויות אחרות, אז אין שום בעיה להגיש כמה רעיונות פר בן אדם. יש הסבר מפורט באתר איך עושים את זה, אתם עושים צוות, ולכל צוות ניתן להגיש כמה רעיונות. אז אם יש לכם כמה רעיונות ואתם באמת רוצים להחליט איזה מהם יותר טוב, אז זו הדרך, כי אתם תקבלו פידבק די איכותי, ותדעו לה לבחור איזה רעיון יותר טוב. ואיך אפשר בלי, אתם מקבלים איזשהו פרס שזה לפטופ, אז כדאי. סך הכל זה לא בדיוק לוטו, יש די מעט משתתפים יחסית, אז הסיכויים שלכם די טובים. הסדנאות שהולכות להיות, אז מה שעברנו זה הנושא של idea management, של ניהול רעיונות, איך למצוא רעיון טוב יותר, איך להעריך קצת איכות של רעיון. והיום אנחנו הולכים לדבר על סקר שוק, להבין את השוק שאתם נכנסים אליו. וקצת יסודות של ניהול פיננסי, קצת להבין מה זה כסף ואיך מנהלים אותו. לאחר מכן, הסדנה השלישית תתעסק בנושא של פרודקט, ממש באיך לאפיין את המוצר כמו שצריך, איך לעשות את המוצר או את השירות שלכם יותר מתאימים ולהגביר את הסיכויי ההצלחה שלכם. נושא של IP, קניין רוחני, הרצאה מאוד מאוד מעניינת, ולאחר מכן הרצאות יותר מתקדמות, נדבר על זה בהמשך. אתם יכולים למצוא אותנו גם בכיתה, מי שנמצא פה כרגע בטכניון. כפי שציינתי, אנחנו משודרים באינטרנט, הרצאות לייב, וגם לאחר מכן זה יעלה בעוד מספר ימים. חוץ מזה, אתם יכולים למצוא אותנו בפייסבוק, יש שם קבוצה די מעניינת, תיכנסו, יש שם הרבה אנשים, אפשר להחליף חוויות, רעיונות, ליצור קשרים, מה שפייסבוק עושים בהקשר שלנו. ביוטיוב יש סרטונים של הבוגרים שלנו, קצת highlights מהסדנאות. דברים די מעניינים, תמצאו אותנו שם, יש שם סרטונים מעניינים, לינקדאין וכמובן באתר שלנו של ביזטק, מרכז את כל המידע, את כל התוכנית השנתית וגם קישורים ליוטיוב וכמובן ההרשמה היא משם. עוד לא מאוחר, כפי שציינתי, הדדליין ל-ideas הוא ב-20 לחודש. זהו.